ביום הולדת 18, היית בגלות במערה בגיל במשמר העמק. ביום הולדת 18 שלחו אותי לגלות, למשמר העמק. לא למשמר העמק. למערה. למערה, כן. שהמערה הייתה ביער במשמר העמק. וזהו, והייתי וחזרתי. לקראת, וקיבלתי עוד אונס, לא רק להיות במערה, אלא גם לא לנסוע ליל הסדר הביתה. ואז אני בכיתי כמובן, וחזרתי בחזרה לגניגר, ואת ליל הסדר ביליתי בגניגר. ומי חגג לך יום הולדת 18 בגניגר? אסף. אסף, שהיה חבר שלי, והוא דאג, ובגללו אני קיבלתי את העונש, כמובן. וזהו, זה מה שהיה. איך זה בגללו קיבלת את העונש? היה ביער, בגניגר יש יער בלפור. ויש שם פינת הקסם. זה מקום ידוע לכולם. ואז ואני היינו חברים, והלכנו לטייל לחורשה, ואני בלילה חזרתי, זה היה, אני חושבת, זה היה 3 לפנות בוקר או משהו כזה, חזרתי בחזרה לאוהל. אז הבנות שהיו איתי באוהל אמרו לי שהמפקדים היה ביקור של המפקדים שלנו, של המ"מ והמ"כים, ואני לא הייתי באוהל, אז הם אמרו, הודיעו לבנות שברגע שאני חוזרת לאוהל, אני חייבת להתייצב. וחזרתי לאוהל ב3 לפנות בוקר, וכמו טיפשה הערתי אותם, כי אני חייבת להתייצב. אז בגלל זה שלחו אותי לגלות, למשמר העמק. כשאני לא ידעתי לאן, כשאמרו לי, קיבלתי עונש שלמחרת יבוא אופנוע, אני צריכה לנסוע לאפולה, זה גם כן מצחיק, אני צריכה לנסוע לאפולה, נתנו לי כסף שאני אסע לאפולה, באפולה אני אעמוד בתחנת אגד ואני אחכה, ואז יבוא מישהו ויקח אותי. זה הכל סודי, הרי הכל סודי. בקיצור, במקום לנסוע באוטובוס, החלטתי, אני עושה טרמפ לאפולה, ואז אני אוכלת גלידה. ואני קונה גלידה, בכסף שנתנו לי לאוטובוס. ועמדתי וחיכיתי, ואז בא אופנוע, אופנוען עם האופנוע שלו, ושאל אם אני נעמי, ואני מגניגר, אמרתי כן, אז הוא אומר, באתי לקחת אותך. ולא ידעתי לאן, כלום, שום דבר. הכל סודי. ואז הוא לקח אותי על האופנוע, אני חושבת שאני פחדתי, אני חושבת שזה פעם ראשונה שנסעתי באופנוע. פחדתי פחד מוות, והוא לקח אותי למשמר העמק, למערה. המערה הזו הייתה מערה של המחלקה הגרמנית. הם התאמנו שם, ביער. ואני נכנסתי למערה, ושם היו כל מיני סוכר, ואני לא זוכר, כל מיני פרודוקטים, מזון. וכעבור, אני חושבת שבאותו יום, אני כבר לא זוכרת אם זה באותו יום, וגם למחרת, אז שלחו עוד 2 בחורים שקיבלו גם כן עונש. אבל לא מהמחלקה שלי, אחד מגבע היה ואחד מעין חרוד, נדמה לי. אני לא זוכרת. בכל אופן מהפלוגה, מפלוגה ו'. אז שלחו 2 בחורים, והיינו יחד במערה. ועשינו תור מי ירד להתרחץ במשמר עמק, במקלחת. והלכנו לאכול ארוחת 4 בעין השופט, אני זוכרת. למה? כי עין השופט הם היו אמריקאים, ולארוחת 4 נתנו שם ריבה יוצאת מן הכלל, אז נסחפנו עד עין השופט כדי לאכול את הריבה שם, בארוחת 4. וזהו, והיינו בתוך המערה.